מאיפה אתם בארץ? טבעון. שניצל טבעון. איפה זה? בין יוקנעם לחיפה. לבריאות. הייתם רוצים את אצילי במכבי? לא. הוא עשה לו מסאז', אתה יודע? מי עשה למי מסאז'? אצילי. עשה לך מסאז'? כן. מה זאת אומרת? איך? איפה? עשה, עלה איתו. המשחק האחרון מול חיפה. איזה שחקן של מכבי הפקיע אחרי 13 שניות בסמי עופר? אתה צריך לזכור את זה. אני יודע. נו? מי זה היה? נו, מי עושה מלח ככה? נו? נו, קיאר קנסטון, נו. אתה נותן את ה-20 שקל האלה. תראה אותו. מי היה שבע לפני שעכשיו זהבי בא? אצילי. לא אצילי? לא. מבוקר ועד ליל, עכשיו לאשתו ליל. יאללה, הפועל? יו! אוי ואבוי! מה זה ילד? לא הילד שלי, זוז. איך הולך השיר של ריקה? תנחש. כאן, נשמה, ויריקה, לא יודע. ילד, אומרים לך עכשיו, אתה מקבל את כל הסטפה ומכבי מפסידה היום. לא. מסכים? לא. אבל אתה יודע מה נעשה? ניקח פה את הכסף ונלך.